חמישי תצא לדרך אליפות אירופה לשחייה. הנבחרת שלנו כבר נערכת ותמרים מחר לאליפות הזו. אנחנו רוצים לדבר עם שניים, אנסטסיה גורבנקו ומירון חרוטי שנמצאים איתנו. שלום לשניכם. שלום. שלום. מה העניינים? יש התרגשות? כן, מתרגשים. אנחנו אחרי אליפות ישראל ואליפות עולם. אנחנו לקראת המטרה האחרונה של העונה בסוף. מירון, אתה החלת לגורבנקו יום הולדת שמח? לא עשית לה סטנדינג אוביישן ולא מזל טוב. רציתי להגיד את זה עכשיו בשידור. האמת שהתקשרתי לה מקודם והיא לא ענתה לי אגב. אז אני רוצה בשידור ככה לאחל לך מזל טוב. זהו, תודה רבה. זה כל הסיפור, אז תקשיבי. אז תקשיבי רגע. את יודעת, הוא עשה את זה בקטן. פה במגרש פתוח עושים את זה בגדול. חבר'ה, תעשו כפיים לאנסטסיה גורבנקו, יש להם עולת היום. מזל טוב! לא יודע, האמת שזו פעם ראשונה שאני מאחל למישהו יום הולדת שמח בטלוויזיה, אז בשבילי זה גדול. פתאום המילים נעלמות, זה בעיה כשאתה צריך לאחל למישהו ככה בשידור, אבל אנסטסיה, מזל טוב! תודה, גם לי פעם ראשונה שמאחלים בטלוויזיה. איזה כיף זה, אבל מרגש, נכון? כיף. כן, מרגש. לא יאומן, רק בת 19, נכון? כבר בת 19. אז זהו, את יודעת, נסי, אנחנו מכירים אותך, את יודעת, מבחינתנו, את כבר מעבר ל-19 שנים, אנחנו מכירים אותך כבר די הרבה, את הרבה זמן בענף. וסוג של, לא סוג, אלא דור העתיד של השחייה יחד עם מירון ועוד חבר'ה צעירים שיוצאים לתחרות הזו. בואי תנו לנו קצת ציפיות, הכנות, נסטי, איך את מרגישה לקראת התחרות הזו? האמת שאני מאוד מתרגשת, אליפות אירופה שלישית שלי, ואני מקווה לעמוד בציפיות שהצבתי לעצמי ולשבור שיאים אישיים. אני חושבת שזו תחרות מאוד מאוד כיפית, הרבה פחות לחץ מאשר אליפות עולם, משהו שחווינו חודש שעבר. אז התרגשות גדולה, ואני בטוחה שאנחנו נהנה, ואנחנו נבחרת גם גדולה, אז כיף גדול. מירון, באמת אתם יוצאים עם סגל מאוד מאוד גדול. מה התחושות שלכם, שלך באופן אישי, לקראת אליפות אירופה? אני מאוד אופטימי לקראת התחרות הזאת, אנחנו באמת נבחרת ענקית, 17 שחיינים. וכולם נראים בכושר טוב. אני חושב שיש לנו סיכוי טוב שם להוכיח את זה גם. תגידו, אתם מצליחים להסביר, שוב, אנחנו דיברנו מספר פעמים, אנסטסיה, דיברנו גם איתך על הנושא הזה, שבאמת יש לכם חבר'ה מאוד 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 מוכשרים, חבר'ה שסומכים עליהם, חבר'ה שאתם יכולים גם להביא הרבה מאוד תארים בעתיד, וזה לא סתם. קורה משהו בנבחרת הזו, ואני חושבת שזה כבר מעבר לדור מוצלח, זה הרבה מעבר לזה. אני חושבת שפשוט קרה שינוי מאוד גדול באיגוד, ואיך שעכשיו גם האיגוד מתייחס כלפינו, וגם מה שעשו עבורנו בעבר, זה היה לא מובן מאליו. באמת בנו אותנו כנבחרת, בנו אותי, כאילו אני כבר בנבחרת של הבוגרים מגיל 14, ואני חושבת שהרבה שחקנים צעירים שהתחילו להתקדם עם ה... עם השנים, ואני חושבת שיש לנבחרת השחייה עתיד מזהיר באמת. מה הציפיות שלכם מבחינת מיקומים באליפות הזו? מה אנחנו יכולים להשיג ביחס, נגיד, לנבחרות אחרות שיוצאות לשם? מי את שואלת אותי או את אנסטסיה? מבחינתי אותך, אותה, אתנו ביחד, גם בסגר. כן. אני חושב ש... אנחנו נבחרת מאוד איכותית, ואני חושב שכמעט כולם יכולים להיכנס לגמרים, ואני חושב שברגע ששחיינים מגיעים לגמר, אז הכל בעצם פתוח, וכמובן שיש לנו את אנסטסיה, שאני לא צריך להרחיב לגבי מה הציפיות שלה מעצמה, ומה הציפיות שלנו ממנה, ואני בטוח שנעמוד בהם. את מבינה כמה אחריות יש לך על הכתפיים בגיל 19? כן, אני כבר עם זה מגיל צעיר, אבל אני חושבת שזה כזה אחריות גדולה על כל הנבחרת, אז אני מרגישה שזה מחולק וזה לא רק עליי, כי כולנו רוצים לעשות משהו גדול ביחד, זה לא רק שחיין אחד. מן הסתם כולם רוצים לעלות לכמה שיותר שלבים ולהגיע הכי רחוק למקומים הכי גבוהים שאפשר, אז כן, אני חושבת שכולם יכולים לעשות את זה ולעמוד בזה. ואת באופן אישי, את יודעת, כבר עשית את זה, כבר היית שם, כבר היית על הבמה הגדולה, כבר הבאת תארים, זה לא חדש לך. מה בכל זאת תחשב להצלחה מבחינתך?
אני חושבת שהמטרה הכי גדולה שלי עכשיו זה באמת, כאילו, יש לי מקום לשמור עליו, וגם אני מאוד מאוד רוצה לשבור את הסיעים האישיים שלי, שלא שברתי אותם במסכים שאני צוחה כרגע בשנה האחרונה. אז זה אחת המטרות הגדולות שלי, באמת להצליח לשבור את הסיעים האישיים בבמה הזאת. על פי מה שאתם יודעים, מירון, כל השחיינים החזקים מגיעים יחד עם הנבחרות שלהם לאליפות הזו? גם בנבחרות אחרות? האמת שאני לא יודע את המצב של הנבחרות האחרות. אני יודע שרוסיה ובלרוס כמובן לא משתתפות. אני לא יודע מה המצב של הנבחרות האחרות, אבל אנחנו צריכים להישאר מוקדים בעצמנו ולא להסתכל על השחקנים האחרים. ואני חושב שיש לנו סגל איכותי שיכול להתמקד בעצמו. תגידו, העובדה שבאמת הרוסים לא לוקחים חלק בתחרות הזו, זה מגביר את האפשרות שלנו להתקדם, לקחת אולי איזשהו תואר בתחרות הזו, שזה לא... אני חושב שזה בטוח עוזר, כי רוסיה היא הנבחרת כנראה הכי חזקה שיש באליפות אירופה, לא באליפות עולם, באליפות אירופה, אני חושב שהם הכי חזקים. אז כמובן שזה מפנה מקומות גבוהים לשחיינים פחות טובים, וכאילו, בהשוואה, ואני חושב שאנחנו צריכים לקחת את זה, לנצל את זה. אנסטסיה, אנחנו דיברנו כמה פעמים במהלך השנה האחרונה, בכלל באופן כללי, העובדה שבאמת כל החבר'ה הצעירים יוצאים למכללות, גם דיוויד מר שמלווה אתכם, אתם מקבלים הרבה מאוד ניסיון במקומות אחרים, אולי גם מבחינת התנאים, יכול להיות שגם זה חלק גדול מהיכולת הזו של הנבחרת להתקדם? אני חושבת שכן, שאנחנו מאוד פתוחים למקומות חדשים ולמאמנים חדשים, ואנחנו לומדים מכל מקום שאנחנו נוסעים אליו. משהו שלא היה פעם, אני מן הסתם השיטה האמריקאית נכנסה, והאמריקאים, אם לא, האמריקאים והאוסטרלים הם הכי טובים בשחייה, אבל ללמוד מהאמריקאים יש לנו עוד מה ללמוד הרבה מהם. אז אני חושבת שמן הסתם השחיינים שבמכללות לומדים שם הרבה והם נמצאים ב... אווירה מטורפת ואווירה תחרותית ואווירה מקצועית שאין אווירה כזאת במקום אחר בעולם לדעתי. שוב, אני לא מדברת מניסיון, אבל אפשר לשאול אותה. תגידו לסיום שני דברים. קודם כל, סתם ניחושים אחד על השני, באיזה מיקומים תסיימו. מירון, אתה רוצה להגיד לי איך אנסטסיה תסיים את התחרות הזו? אנסטסיה, אני מאמין שתנצח. מה מירון יעשה? אני חושבת שאם הוא ישבור את השיא שלו, אז הוא יכול להיות בפודיום. ויש לך, אתה יודע, הזדמנות שנייה לאחל המזל טוב כמו שצריך, אבל אל תהיה יבש עכשיו. מכל הלב. אז אנסטסיה, את יודעת את הקשר בינינו, אנחנו מכירים הרבה שנים, ואני אוהב אותך המון, ומזל טוב. ואני רוצה גם לנצל את הבמה ולהגיד שליבנו עם תושבי הדרום. ברור. ואנחנו... מקווים לימים שקטים יותר. חד משמעית, כולנו מצטרפים לימים שקטים יותר, ובכל זאת מאחלים גם לנבחרת הזו, המוצלחת והמוכשרת, הצלחה גדולה מאוד באליפות אירופה. תודה רבה לכם. תודה רבה. מזל טוב. תודה רבה. תודה.